לפני כחודש עם שולה מהאוניברסיטה העברית בירושלים, והיום אנחנו נערך את פרופסור ג'רי איכלר מאוניברסיטת בן גוריון בנגב. אני רק רוצה להגיד שאנחנו חושבים שהוובינרים האלה מאוד חשובים כדי להסביר לכם באמת מה קורה, איך מקבלים עבודה באקדמיה בארץ, ולמעשה להוריד את כל השמועות שהאם יש קרטלים שעוזרים לאנשים להיכנס ואחרים לא, ואיך עושים את זה. כל הדברים האלה באמת מאוד חשוב לשמוע מהבן אדם עצמו כדי להבין מה הפרוסס ואיך באמת כדאי לעשות, והאם כדאי לעשות את זה כשאתה מוכן, או האם כדאי לעשות את זה לפני שאתה מוכן, וכל השאלות האלה זו בדיוק הבמה האולטימטיבית בשבילכם. אנחנו נשתדל להמשיך את סדרת הוובינרים הזאת עם פרופסורים מכל האוניברסיטאות הגדולות האחרות. כרגע אני רק רוצה להציג את ג'רי. ג'רי הוא כרגע הדיקן של הפקולטה לביולוגיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב. הוא עשה את התואר הראשון שלו באוניברסיטת מגיל בקנדה, אז הוא עשה את המאסטר והדוקטורט במכון ויצמן ועבר לדארטמוס לעשות את הפוסט-דוק. הוא חזר לאוניברסיטת בן גוריון והפך להיות פרופסור שם. אני רק רוצה להגיד שאנחנו, היחסים שלנו עם אוניברסיטת בן גוריון והרבה מהאוניברסיטאות האחרות בארץ הם טובים מאוד, ואנחנו מאוד שמחים לארח כאן את ג'רי, ותודה רבה ג'רי, והבמה שלך. טוב, אני מקווה שכולם יכולים לשמוע אותי. ראשית, אני בארץ איזה 30 שנה, העברית שלי יהיה לרמה מסוים, נאצית. אז אני מקווה שתסלחו לי על הטעויות, אין מה לעשות. גם כן מכיוון שזה הוובינר הראשון שלי ולא ידעתי בדיוק מה הסגנון, אני אמרתי הרבה יותר נחמד פשוט שנשב לדבר. אז אני הבאתי איתי בקבוק יין ואני יהנה מהשיחה שלנו, אני מקווה שתמצאו אותו, שזה יעזור לכם. אז היום אנחנו נחלק את השיחה שלנו לשתי חלקים. בהתחלה אני אדבר על אוניברסיטת בן גוריון, המחלקה למדעי החיים, ביולוגיה במחלקות אחרות באוניברסיטה שלנו, משרות פנויות להשנה, וקצת על החיים בדרום הארץ. בחלק השני, אני אעבור לנושא, כמו שגיל הזכיר, אני אדבר איתכם איך נראה החיפוש של עבודה מהפרספקטיבה שלנו, האוניברסיטה. אוקיי? אז בואו נתחיל עם מה שקורה אצלנו בבן גוריון. אוניברסיטת בן גוריון היא אחת האוניברסיטות הצעירות בארץ, עם קמפוסים בבאר שבע, בשדה בוקר ובאילת. אם תשאלו אותי, אני חושב להיות באוניברסיטה צעירה, יש יתרונות מיוחדות, ועיקר ביניהם שהחוקים שבמקומות אחרות כבר כתובות באבן, פה נכתבים בעיפרון. הרבה יותר נוזלי פה, דברים יכולים להשתנות, הרבה יותר גמישות נמצאת במערכת, וזה מה שאתה רוצה כשאתה מתחיל. אוקיי? בנוסף, מכיוון שאנחנו התחילו את האוניברסיטה הזאת בסוף ה-60, אנחנו באמצע של עצור של החלפת סגל. אז האוניברסיטה הזאת, בסביבות 50% חבר'ה שהם פה 10 שנים, אם לא פחות. אז ההרגשה של אוניברסיטה צעירה, רעננה, שמחפשת אתגרים ולא מפחדת לקחת ביסים גדולים, וזה כיף. גם נכון להיום אנחנו הראשון, אם לא השני בגודלו, מבחינת סטודנטים לתואר ראשון. זאת אומרת, ה-population של סטודנטים שניתן למשוך אותם לתארים מתקדמים, הכי גדול פה, ויש לכם גישה ישרה אליהם, או בקורסים, או באפשרות לפגוש אותם, שנרחיב את הפילוסופיה שלנו פה, אנחנו מחפשים מגע עם הסטודנטים שלנו, מיום הראשון שהם פה, שירגישו שזה הבית שלהם, שהם חלק מאסיה, גדולה. אוקיי. בגלל סיבות היסטוריות, בגלל מלחמת היהודים, ובעיקר בגלל סיבות שלא ברורות לי, מחקר ביולוגיה שמתרחש באוניברסיטת בן גוריון מחולק בכמה מחלקות השייכים לפקולטות שונות. בנוסף, יש גם חבר'ה שמתעסקים במחקר ביולוגיה במחלקות שהייתם חושבים מה הקשר בכלל לביולוגיה. וזה כבר חוק אצבע הראשון שנשמע בפגישה שלנו. תבינו שבישראל כל מחלקה או יחידה אקדמית הוא ממלכה בפני עצמה,
ועליכם לפנות לכל אחד בנפרד, כי לא בהכרח תיק שלכם יעבור בין המחלקות. אז תשלחו את לכם על המים ותגישו לכל מחלקה שנראה לכם ראוי למחקר שאתם עושים. אז ספציפית באוניברסיטת בן גוריון, מחקר ביולוגי מתרחש במחלקה שלי, מחלקה למדעי החיים, אבל גם בפקולטה למדעי הבריאות, יעני בית ספר רפואה או בית ספר לפרמקולוגיה, במחלקה להנדסה ביוטכנולוגית, במחלקה להנדסה ביו-רפואית, אצל הנדסה סביבתית, במכון לחקר המדבר בשדה בוקר, באילת, איפה שיש לנו תוכנית של ביולוגיה ימית, אבל גם במחלקות כמו הנדסת כימית, פיזיקה, כימיה, מדעי המחשב, פסיכולוגיה. בשביל מחלקות האלו, תחשבו אם המחקר שלכם מתאים, כי הם כבר מחפשים משהו יותר צר. אבל שוב, תשלחו את לעצמכם. אוקיי. למרות שמחקר ביולוגי מתרחש בהמון מחלקות פה, הלב של מחקר בסיסי בביולוגיה מתרחש או נמצאת במחלקה שלנו, מדעי החיים. אז נכון להיום אנחנו כוללים 32 חבר'ה במחלקה שמתעסקים בכל הקשת של הביולוגיה, מהרמה של המולקולה וקריסטלוגרפיה עד האורגניזמה, עד population ecology, הקהילה. אז מצד אחד, הדיונים המדעיים שמתרחשים במסדרונות הם מאוד מעניינים, כי זה תמיד בא מכל מיני זוויות ודברים שלא היית חושב מעולם, מהתחום הצער. אם כולנו היינו קריסטלוגרפים, היה פחות מעניין. מצד שני, אולי אתם אומרים, אבל רגע, איפה המסה הקריטית? אבל גם פה זה לא בעיה, מכיוון שיש כל כך הרבה ביולוגים עובדים באוניברסיטת בן גוריון, תמיד יש מספיק אנשים להקים גרעין או קבוצת עבודה בתחום מסוים. ומכיוון, כמו שאמרתי בהתחלה, זו אוניברסיטה צעירה, עם סגל צעירה, אף אחד לא מפחד לחצות גבולות של העבר או לפרק קירות שאמורים לקיים בין מחלקות. השייכות הרשמי שלך לא משנה כל כך. יש מערכת שאתה יכול לקחת סטודנט ששייך למחנה אחרת, והוא יעבוד אצלך. שוב פעם, כאוניברסיטה צעירה, הכל גם נשפור. הרבה יותר מקומות אחרות. תכף, ג'רי, איזה משרות יש לכם פנויות כרגע? אז סיגל, אם את יכולה לעלות בבקשה את השקף הראשון. ובשקף הראשון שסיגל תעלה לנו, יהיה לכם את דף השער של אתר של המחלקה שלי, שלנו. עם הכתובת, ואם תעתיקו מהר, תוכלו לרשום, או תגיעו לזה בקלות מ-bgu.ac.il. אז נעבור לשקף השני, שיש בו רשימה של משרות שאנחנו מחפשים כרגע. במחלקה שלנו, אנחנו מחפשים כיום לא מעט מקומות, ואנחנו רושמים את המשרות שאנחנו מחפשים לתקופה הקרובה. אז אנחנו מעוניינים לגייס חברים. אתמול, וגם חברים בעוד שנה. אז לכן אנחנו רושמים את כל מה שמחפשים. אוקיי? אז כפי שאתם רואים, החיפוש שלנו מחפש שטח רחב, אתם יכולים לקרוא, ראשון יש לנו Plant Sciences, and we're looking for Plant Genetics, Molecular Biology, Plant Physiology. We're open. We're also interested in people studying microbiology, and that means the human microbiome to environmental arena. Okay? Again, it's very open. We're looking for people studying small or non-coding RNA biology, and here we're including people interested in the CRISPR or Cas system. We're looking for people studying developmental biology at all its levels. We're very interested in evolutionary biology. Ideally, we're looking for someone who can work at the interface between molecular and evolutionary biology, but again, אנחנו פתוחים. ולבסוף, אנחנו מעוניינים באנשים שמתעניינים במטאבולומיקס, אם יש שם דגש על study of lipidomics. אבל זה לא בהכרח, זה פשוט יהיה נחמד, כי אנחנו מזהים את זה כשטח שיפתח, ואין נציגות יתר בארץ. אוקיי? אז, בנוסף לתחומים הספציפיים האלו, אנחנו תמיד מעוניינים בחבר'ה מצוינים, בכל תחום כלשהי, אוקיי?
במקרים האלו, ההחלטה להמשיך הלאה עם תיק יבוא מהר מאוד, והיא תבסס על קריטריונים שלא נסרף פה, אבל אם אתם לא רואים את התחום שלכם, אל תתייאשו, תנסו. אם מצוין זה מצוין וחכם זה חכם. אוקיי? תכף נעבור לאיך אנחנו מגיעים להחלטות שמגיעים אליהן. אז שוב, אתם יכולים... לא, רק יד! בק, בק, בק! עוד לא תיגע. אוקיי? אתם יכולים לקבל יותר מידע על המחלקה ועל המשרות האלו אם תיכנסו לאתר, או כפי שאתם רואים בסוף פה למטה, אתם יכולים לכתוב אליי אם הדרוש, מה אני דורש, אם ההסבר קצת, ותכף נרחיב על מה אנחנו צריכים, מה מקבלים וכו'. אוקיי? בעצם בואו נגיד לכם מה אנחנו דורשים ממכם על מנת להתחרות על משרות, מה אנחנו מציעים למועמדים שלנו. קודם כל, הסטארט-אפ פאקג' שאנחנו מציעים היא תחרותי עם כל מקום. והיום בארץ, כל האוניברסיטאות נותנים מס או מנוס אותו סטארט-אפ פאקג'. אין, תלכו לאוניברסיטה A, תלכו לך מיליארד, השני 30 שקל. כולם מתחרים על כולם, ולכן אני מציע לכם לבסס את ההחלטה שלכם להציע את מועמדותכם. אל תגבילו את עצמכם למקום שבו למדתם. שם אתם יודעים מה קורה. תגישו לכל מקום, ועוד מעט נחזור ללמה זה חשוב להגיש לכל מקום. בנוסף לסטארט-אפ פאקג' שתקבלו פה, אנחנו גם מציעים לכם מענק אישי. המענק הזה נועד לעזור לכם בקניית בית. כפי שברור לכם, המצב פה משוגע לגמרי. אוקיי? כמה תקבלו? אני לא אפרט מספר פה, זה תלוי ברקורד שלכם ועוד שיקולים אישיים, וזה נע בטווח מסוים. ושוב פה, כל האוניברסיטאות הן תחרותים בלקיחת חשבון, בחשבון, גם כן משהו מיוחד אצלנו, שאני חושב שזה די מיוחד בארץ, במחלקה שלנו אנחנו נותנים לכם על חשבון הברון 4 סטודנטים לכל משך התואר שלכם. זה יכול להיות 4 מסטרנטים, זה יכול להיות 4 דוקטורנטים, או שילוב ככה. אנחנו משלמים להם לכל תקופת הדוקטורט או המאסטר שלהם. ותבינו, אם אתם צריכים לממן המחיר של סטודנט לבד, זה בעצם לוקח גרנט או שתיים, לפי הגודל הגרנטים שנותנים בארץ, לחסות המחיר הזה. אז זה לא בא ברגל שאנחנו משלמים לכם 4 סטודנטים על חשבוננו. וואו, ומה אתם דורשים תמורת כל זה? וואו, אנחנו דורשים שתלמדו. אנחנו מצפים מכם שתלמדו קורס אחד לתואר ראשון, או שתי חצאי קורס, יותר נכון, וגם קורס ברמה של תואר מתקדם. הקורסים לתואר ראשון ילמדו בעברית, כי זה שפת ההוראה פה. לעומת זאת, הקורס לתואר מתקדם יכול להיות באנגלית, והחוק פה, אם יש סטודנט אחד שלא מבין עברית, הקורס חייב להיות באנגלית. עם כל ההודים והסינים שמגיעים לארץ היום, זה לא נדיר כמו שזה היה פעם. גם כן, מכיוון שאנחנו מחלקה יחסית צעירה, במחלקה שלנו, כמו ביתר או בהרבה מקומות באוניברסיטה הזאת, איזה 50% הם פה 10 שנים ופחות, אנחנו גם מצפים שהסגל שלנו יהיו ראש גדול וינסו לשפר משהו במחלקה או באוניברסיטה או בפקולטה, מה שלא יהיה. אנחנו מעודדים רוח של, אם תרצו, אין לי מילה אחרת, חלוציות, רצון לשפר את הקיים. אנחנו עושים את זה ברצינות, אנחנו אוניברסיטה צעירה עם מטרה, קיצ'י, אבל להקים משהו איפה שלא קיים כלום. ויש אנשים שם שזה מושך אותם. אני בחרתי לבוא לפה, כי אותי באופן אישי, עשיתי עליהם מקנדה, זה משך אותי, ואני לא מצטער בשנייה. אוקיי. בנוסף למשרות במדעי החיים במחלקה למדעי החיים, יש גם משרות במחלקות אחרות שמתעסקים בביולוגיה. ופה, כשירות לחברים שלי מעבר לפיש בבית ספר לרפואה,
סיגל תציג לכם משרות פניות בשנה הבאה בבית ספר לרפואה. סיגל, next slide please. במחלקה של ביוכימיה ופרמולוגיה קלינית מחפשים אחד או שתי מועמדים בתחומים הבאים. And you can read this just as well as I can. למטה יש לכם את האנשים שתיצרו איתם קשר ליותר מידע על המשרות ומה הם צריכים, אוקיי? לעומת שהם חברים, הם בפקולטה אחרת ואני לא יודע כל כך, ואני עושה להם שירות, אוקיי? יש אפשרות נוסף להצטרף לצוות שעובד בבית ספר לרפואה. אם יש לכם רקע באיזשהו מדע ביו-רפואי ולא קיבלתם משרה בסגל, או אתם מפחדים שהתיק שלכם לא מספיק חזק, יש פתוח לפניכם משהו נוסף להצטרף לסגל. אני לא אפרט, במקום, סיגל, next slide please, אני שולח אתכם לפרופסור אנג'ל פורגדו, ופה יש לכם את האימייל שלו, ותסבירו ששמעתם בוובינר של ג'רי, שיש אפשרות להצטרף לצוות של בית ספר לרפואה, לא בתפקיד של איש סגל, והוא יסביר מה בדיוק הם מחפשים. וסיגל, תודה רבה על השקפים, וזה נגמר החלק השקפים, and we're going back to live. גיל שואל, וגם אני שואל, אם יש לכם שאלות, תכתבו לי, ואני אשמח לענות לכם בשידור חי. אוקיי, בואו נמשיך. בנוסף למחלקות השונות שהזכרתי או שלא הזכרתי, נמצא באוניברסיטת בן גוריון ישות אקדמית ייחודי שלא נמצא בשום מקום אחר בארץ, ופה אני מדבר על המכון הלאומי לביוטכנולוגיה בנגב, the National Institute for Biotechnology in the Negev, or בקיצור, NIBN. המשימה של ה-NIBN היא לבנות גשר בין מחקר בינתחומי בסיסי טהור לבין התעשיות הביוטכנולוגיות הנמצאות בארץ. לכן, חברים ב-NIBN מתעסקים במחקר בסיסי, אבל חלק מהתוכנית המחקר שלהם בא מזווית של משהו יישומי. ולכן, כחלק מההנהלה של הגוף ה-NIBN, יש צוות של יועצים שמזהים את הפוטנציאל של המחקר של מעבדה מסוים, ומציע להם את התמיכה הרוחנית, לא הודו, intellectual support, התמיכה הטכנית והתמיכה הפיננסית בכסף רציני על מנת לעזור להם להגיע למטרה. לכן NIBN היא גם בעל של ציוד כבד שלא נמצא בשום אוניברסיטה אחרת בארץ, שפתוח לשימוש של חברים ב-NIBN ולאחרים הנמצאים באוניברסיטת בן גוריון, לאחרים תמורת תשלום סמלי. אוקיי? חשוב לציין שאני אומר מחקר שימושי, applied, אני לא מדבר פה על מוצר שבסוף היום יגיע למדף של סופרפארם. זה יכול להיות a screening system חדש. זה יכול להיות תוכנית לנהל מידע. זה יכול להיות מערכת מודלי לבחון תרופות. היום applied יותר מעבר לקיט קטן או מוצר שקונים בסופרפארם. אוקיי? ולכן, מועמדים שמוזמנים להצטרף ל-NIBN מקבלים סטארט-אפ יותר גדול ממה שחבר שמצטרף למחלקה רגילה מקבל. הוא מקבל בנוסף לארבע סטודנטים שהמחלקה שלנו משלם, אם הוא חבר במחלקה שלנו, שתי סטודנטים נוספים, פלוס יש לו גישה לכספים רציניים פנימיים של ה-NIBN, שמישהו שהוא לא חבר של ה-NIBN, אין לו גישה אליו. אז יריב from the United States שואל, what is the NIBN interview schedule? Well, תכף אני אסביר לכם איך מצטרפים, אוקיי? על מנת להיות חבר ב-NIBN, ראשית
אתה חייב להיות חבר במחלקה באוניברסיטה. ה-NABN עצמה לא מחזיק תקנים. ה-NABN היא גוף על-מחלקתי. אז היום, החברים ב-NABN הם שייכים למחלקה שלנו, מדעי החיים, אבל גם מכימיה, גם מבית ספר לרפואה, גם מהנדסה ביוטכנולוגית, ואני שם דגש על היום, מכיוון ששייכות ל-NABN היא אינו קבועה, והיא כל הזמן עובר דיון מחדש, לא יום-יום, תקופת של שנים, על מנת לוודא שהמחקר שמתרחש במבטתכם נשאר רלוונטית למטרות של NIBN. אז תכלס, איך זה עובד? שאני מקבל תיק שמועמד, שלום ג'רי, ללללה, תכף נגיע למה אתם צריכים לשלוח לי. אם אני רואה הפוטנציאל של NIBN, אז אני מעביר את התיק אליהם בו זמני. אם ה-NIBN אכן מעוניין בכם, אז יחד איתי אנחנו מטפלים בגיוס שלכם, וזה מכונה, זה שתי כפפה ויד, הכל חלק, אנחנו מנסים בזה, כל אחד יודע מה שהוא צריך לעשות, ופונים אליכם יחד. אוקיי? לעומת זאת, אם אתם בכל זאת רוצים לדעת יותר על ה-NIBN, אתם מוזמנים לכתוב ישר למנהלת של המכון, פרופסור ורדה שושן ברמת, ואתם יכולים למצוא את הכתובת שלה או באתר של המחלקה שלנו, כי היא חברת סגל במחלקה, או באתר של אוניברסיטת בן גוריון, תנתבו, נאביגייט, לאתר של NIBN, או אם אתם לא מוצאים, תכתבו אליי, ואני כבר אקשר ביניכם, אוקיי? אז יריב, from the United States, אני מקווה שעניתי לך. אוקיי, חברים, בואו ניקח צד אחור ונשים את דברים בצד פרספקטיבה. אמרו לנו, מתור ראשון, שלהצליח במדע מתשוקה. אתה צריך לאהוב ולהקריב את הכל על מנת למדע. But friends, it's just a job. בסופו של דבר, it's a job. אתה קם בבוקר, אתה בא לעבודה, אתה חוזר בלילה, אתה צריך להריב עם הבן או בת זוג, לדאוג לילדים, ולכן יותר חשוב לדעתי, המשפחה שלכם צריכים להיות שמחים עם איפה שאתם חיים, אוקיי? כשאני באתי לאוניברסיטת בן גוריון ב-98, לא ידעתי כלום על הדרום. אני עשיתי את הדוקטורט שלי במכון, ונשבע לכם, לא ידעתי שיש משהו בין רחובות לאילת. לכן לי אישי לא היה שום דעה קדומה על בן גוריון או באר שבע או הדרום. לעומת זאת, אני יודע שלאנשים כן, ואני זוכר את הפרצוף של אשתי שאמרתי לה שבוא ניקח משרה פה. אחרי 15 שנה פה, אני לא מתחרט לרגע. Okay? אני אישי גר בעיר, בשכונה נורמלית לגמרי. Okay? אפילו אני עוד יותר מבסוט, כי אני בא לעבודה כל יום באופניים שלי, יש לי מקלחת בבניין, אני צריך יותר מזה, בשבילי זה שווה, אוקיי. הרבה אחרים במחלקה שלי גרים בפרוורים, העושים את באר שבע, כגון עומר, מיתר או להבים, יישובים שתמיד נמצאים בעשרה הפותחת, בשישייה הפותחת, בקבלות של איכות חיים בארץ. לא יודע איך הם מחליטים מה זה איכות חיים, אבל שם כן. יש אחרים שגרים במושבים, בקיבוצים, או בשדה בוקר באזור. כן? מבחינת חינוך, אני אומר לכם, דוגלי, חינוך בארץ, זיפ בכל מקום. פה אנחנו שווים לכל ארץ ישראל. במקרה שלי, אני שולח או שלחתי, תלוי בגיל, את הילדים שלי לבית ספר פרטי. בקיבוץ חצרים, שזה 10 דקות מהעיר. בדיעבד, אני חושב זה הדי קטע של סנוביות או פחד. היום אני לא יודע אם הייתי שולח אותם, יש בתי ספר פה טובים כמו כל מקום אחר בנה, אוקיי? אני גם רוצה להגיד לכם, כשהמרכז נעשה יותר ויותר צפוף ויותר מדי יקר בשביל אנשים להתחיל את החיים שלהם, וכשצהל התחיל להבין שהקרקעות שהיא מחזיקה במרכז שווה להם למכור, המשקל של המדינה מתחיל לזוז דרומה. ובעיר ובאזור אתם רואים שינויים מדהימים. Okay? העתיד
זה לא סיסמה, העתיד היא דרומה. יש את המקום, ויש מקום לעשות כל הטעויות מחדש פה, עם בנייה מודרנית, אוקיי? אז זה משהו לחשב, ניתן לחיות פה במחיר נורמלי, עם בית וגינה, מה שלא הייתם יכולים לרשות לעצמכם, רובנו, במרכז ומקומות אחרים, אוקיי? בו זמני, המדבר היא שתי דקות מפה, עם כל השקט וכל היופי, שלא, אי אפשר לתרגם את זה למשהו tangible, אבל זה משהו מאוד חשוב לשביעות, זה משהו אישי, אבל, אוקיי. מבחינת שוק העבודה, למי שלא באוניברסיטה, יש עבודה פה. לא כל דבר, אם אתה דייג, באמת קשה למצוא עבודה בדר שבע, אבל ישנה. האמת, באוניברסיטה, יש גם מישהי שתפקידה לחפש לבן או בת זוג של הסגל החדש עבודה או באוניברסיטה או דרך העירה או משהו, כי אנחנו מבינים שזה מדהים אנשים, אז יש מישהי שזה התפקיד שלה full time. האם אני מבטיח? לא, אבל הרצון ישנה ומנסים, אוקיי? למרות שכל הקולגות שלי גרים בדרום ושמחים ממה שבחרו, יש גם סטודנטים שעדיין באים מהמרכז, מחפשים בן בצוג וחושבים שבתל אביב זה המקום, אז הרכבת רץ 24 שעות, פעם בשעה לכמה פעמים בשעה, תלוי מתי, זה לוקח בין 50 ל-75 דקות, וכל הזמן משגרים את הקו. כביש 6, עכשיו מרחיבים אותו לצומת שוקת, 10 דקות מבאר שבע, היום זה 20 דקות. אוקיי? לפני שנעבור הלאה, שאלות. לימור, in California asks, what about positions that are not tenure track? For example, research associate and the such. Well, לימור ואחרים, התפקיד שהזכרתי אצל בספר לרפואה שביקש ממכם לפנות לאנג'ל, זה משהו בצורה כזאת. לפנות למחלקה שלי, לצערי, וברוב הארץ עדיין לא קיים מערכת, זה יבוא. יבינו הממשלה שאי אפשר לכל המוחות שם לברוח לנו, תצטרכו. נכון להיום אין משהו מסגרת, חוץ מתוכניות שפה ושם. לעומת זאת, יש לנו מעבדות שיושבים על כסף גדול והם מעוניינים. אז אתם יכולים להתחיל במעבדות האלו על soft money, על grants, ולאט לאט להיכנס להתברג למערכת, ואולי יזמזל מזלכם ותיכנסו למשהו קבוע. אין הבטחות, אבל זה דרך אחד, אוקיי? כל דבר של עניין. So, Sigal Ayelet in Caltech asks, can we return that slide, slide number 4, to get Angel's address? Okay? אם לא תעתיקו אותו מהר, אתם יכולים לגשת לאתר של הרביעי. Oh, Angel. Okay? And somebody anonymous says, we love you, Jerry. Ha-ha! Okay, תודה רבה. All right. Ayelet, you're welcome. Okay. אז בואו נעיף את השקף סיגר, וחברים, החצי שעה שנשאר לנו, אני רוצה לשנות הילוכים לגמרי, ולהתחיל לחלק איתכם איך נראה החיפוש עבודה מהזווית שלנו, מה אנחנו דורשים, מה אנחנו מחפשים וכו', אוקיי? נראה לי שכמו גיל אמר בהתחלה, בדקה שתבינו יותר איך עובד התהליך, אולי זה ייתן לכם את הדגש הקטן שיתרגם להצעה. ודמיטרי ששואל, what's the average time between the initial application and response? בדיוק הדברים האלו אני אתייחס בחלק הבא עכשיו. אוקיי. ראשית, מתי עליכם לפנות אלינו לעבודה? מתי? שיש לכם סיפור לספר. כלומר, אנחנו רוצים לראות שכבר יש לכם לפחות מאמר טובה שבחוץ איתכם כסופר ראשון, ולפחות עוד אחד שנשלח, שיש לכם כבר קבלות, אוקיי? לא הבטחות, אוקיי? אם יש לכם יותר מהמינימום שאמרתי, מצוין. אם יש לכם פחות ואתם ממהרים לגשת אלינו, יכול להיות שאתם תסרפו את עצמכם, אוקיי?
אנשים כבר יקלטו שאתם לא מוכנים ולא יציעו לכם כלום, ופעם הבא שתהיו מוכנים ותבואו אלינו, הרבה יזכרו את הקיגמה, כבר ראיתי את זה, עם דעה קדומה, prejudice, יהיה להם דעה כבר, ואתם לא עוזרים לעצמכם, כן? ואחרים יגידו, רגע, ראיתי את הקיג הזה, לא הפעלנו עליו, זאת אומרת שיש משהו מסריח בו, אוקיי? אז בסיבות תמימות, מיהרתם, ולדעתי אתם יכולים לאכול אותה. אז כדאי לכם לחכות שיש לכם מה למכור לנו, אוקיי? גם כן, אנשים רוצים לראות שבאמת הרווחת משהו לפוסט. יש סיבה שאנחנו מעדיפים אנשים שיוצאים לחול לפוסט. יש מדדים מצוינים בארץ, ויש אנשים שעושים פוסט מוצלח ביותר בארץ. אבל זה לא כמו לצאת לעולם הגדול ולהסתדר שם, אוקיי? וגם, אתה יודע, זה מדידה קטנה, ואנחנו רוצים שאנשים יחזירו דברים ארצה שלא נמצאים כבר. אתה צריך לראות, את צריכה לראות שיש קבלות כבר בתחום. ניקח אתכם להרבה יותר ברצינות. אם אין לכם מה שאנחנו דורשים ואתם רואים, זהו, לא יוצא יותר, אין לכם מה להפסיד, אוקיי? אבל אל תהיה לכם אשליות. האם אמר שיש לכם חייב להיות ב-Nature, Science, Cell? תשמע, זה לא מזיק, אבל תבינו שמאמר ב-Nature, Science, Cell לא מתרגם באופן אוטומטי להצעת עבודה. אנשים ששופטים את התיק שלכם יודעים מספיק להסתכל מעבר לשם של הג'ורנל. לעומת זאת, אם אתם מראים שבאופן קונסיסטנטי אתם מפרסמים בג'ורנלים העליונים, זה מראה שאתם חבר רציני והעבודה שלכם היא רצינית, כן? עוד שיקול שצריכים לקחת בחשבון מתי לגשת, לענות או להציע את עצמכם, זה מתי תוכלו לבוא לארץ לביקור. תבינו, זה הכרחי שאתם תגיעו לפה. לכם אתם חייבים לראות, כי אני יכול למכור לכם לא קשים מהיום עד מחר על איך זה. אתם צריכים לראות, לדבר עם צעירים, להבין לקראת מה אתם באים, אוקיי? כשאני מחבק אתכם במסך זה לא כמו חיבוק אמיתי, right? אנחנו גם רוצים לדבר איתכם ולריח האם יש משהו מתחת לקליפה, אוקיי? אם אתם מתקדמים לעבוד רק בעוד חצי שנה, אלו שהתלהבו מהתיק שלך ישכחו או יבדו עניין עד שאתם מגיעים. אז תקחו את זה בחשבון, אוקיי? לעומת זאת, יש שם אוניברסיטות היום שמקבלים בקשות ממכם בחלון מסוים, אוקיי? ולכן הרבה אוניברסיטות מתחילים לבוא בעקבותם, והרבה מהמועמדים חושבים שכולם ככה, אז נוצר מצב שמגישים תיקים אחרי הקיץ, like now, על מנת לבוא לביקור בדצמבר, וזה נוח כי הילדים בחופש, אפשר לבוא עם כולם לארץ, או מה שיהיה, אוקיי? אבל זה נוצר, מה שנוצר זה כאוס טוטלי, כי כל אוניברסיטה מתחרה עם כל אוניברסיטה אחרת, וכל אחד מתחרה עם כולם, וזה סופר לחוץ למצוא מקום, אם אתם לא מהירים, וזה בלגן אחד גדול, אוקיי? לעומת זאת, אם אתם באים או מגישים מועמדות, ואת באים in the off-season, דברים הרבה יותר רגועים. ויכול להיות שתגלו שאוניברסיטה X ששם את כל הקופה על מועמד Y, הפסיד, והבחור או הבחורה החליטה ללכת למקום אחר. והם תקועים עם משרד פנויה, ואף אחד לבוא לקחת. ואתם מגיעים בדיוק בזמן, להיות במקום הנכון בזמן הנכון. תבינו, יש אוניברסיטאות שהמצב הכלכלי שלהם לא מיידע כמה, ואם הם מחזיקים תקן פנוי יותר מדי זמן, ההנהלה יגיד, אתם לא צריכים, אנחנו לוקחים את התקן, אוקיי? לכן, עליכם כבר מהתחלה של הפוסט-דוק להתחיל לעשות שיעורי בית וללמוד מתי אוניברסיטאות השונות מקבלים מועמדות, אוקיי? ומתי הזמן הנכון להציע. למשל, באוניברסיטת בן גוריון, אנחנו מקבלים בכל השנה. בבית ספר לרפואה בירושלים, הם קבעו חלון מסוים, אוקיי? אז אתם צריכים לשחק.
I get it, from Caltech. I just answered. Can you apply it any time during the year? פה, כן. מקומות אחרות, אני לא יודע. במקרה אני יודע ירושלים, אבל כל מקום, את צריכה לדעת. אוקיי. Where should you reply? השיחה שלנו, השיחה שלי, אני לא יודע אם מישהו מקשיב לי, נכון? בא מהנקודה שכולכם רוצים משרות באקדמיה. תבינו שבארץ יש רק 7 אוניברסיטאות מחקר. אריאל, לא יודע אם אתה רוצה לספור. לפי דעתי, זה מספיק קשה לקבל משרה באוניברסיטה בלי להגביל את עצמכם למקום שבו באתם או מקום אחד או שניים נוספים. אפילו אם אתם לא מתכוונים בחיים, אתם לא תגיע לאוניברסיטת X, זה לא מזיק לגשת גם לשם. למה? א', יכול להיות שבסופו של דבר תקבלו הצעה רק מהם. שני, אתם רוצים חשיפה לכל הקהילה של הביולוגים בארץ, כי האנשים האלו יכולים יום אחד לשבת על הוועדות שקובעים אם אתם מקבלים גרנט או לא, או קביעות או לא, או העלה בדרגה או לא. אוקיי? אז זה לא מזיק. השלישי, לא מזיק שיהיה לכם כמה הזדמנות לתת את ה-job talk ויום של רעיונות במצב אמיתי. רק תלמדו. גם כן, friends, אני לא אשקר לכם, אנחנו חיים בעולם סיני. ואם יש לכם יותר מהצעה אחת ביד, הקלפים שאתם מחזיקים זה יותר חזק מול העדיפות הראשונה שלכם. מבחינתנו אנחנו שונאים משחקים האלו, כי בגדול המערכת אוכל אותה בגלל זה, אבל אנחנו מבינים איך העולם עובד, ואם אתם ניגשים רק מקום אחד, אתם דופקים על עצמכם, אוקיי? תשימו לב שלא משנה איפה אתם עובדים, כל סגל בכל אוניברסיטה מקבל אותו המשכורת. כולנו שייכים להסתדרות, ושהרופאים שופטים, ועובדי קמ"ג וכל אלו, גם אנחנו, Okay. Tamar, I'll answer you in a second. And Yariv tells me Tel Aviv is like Hebrew University, the med school. So we all learned something. Okay. ההבדלים בין משכורת ואוניברסיטות אחרות ייתנו צ'ופרים שונים. אבל מכיוון שהאוניברסיטות מתחרות אחד עם השני ואין סודות במדינה קטנה, בסופו של דבר, הצ'ופרים מתאזנים. אז זה לא כאילו אתה תקבל פרארי בתל אביב ותקבל סוסיתא פה, אבל אם כן, תקבל בית, 10 קומות שמה, ואוהל בזה, אוקיי? עכשיו, מכיוון שהביולוגים בארץ כל כך חשובים, מחלקה אחת באוניברסיטה זה לא מספיק. ולכן, בכמעט כל האוניברסיטה שאני יכול לחשוב, יש כמה מחלקות המתעסקות בביולוגיה. אפילו יכולים להיות בקמפוסים שונים, ואני בטוח אתם יכולים לראות את זה מאיפה שבאתם. חשוב לכם להבין שכל מחלקה מתחילה את תהליך הגיוס באופן עצמאי. לכן עליכם לפנות לכולם, תזרקו את לחמכם על המים, כי זה לא ברור מאליו שמחלקה אחד יחלק את השני. אני אישי, אם אני מקבל תיק שאני רואה זה ממש לא מתאים לי, אבל זה תפור להנדסה ביו-רפואית, אני נשלח לאמיר קניאל, הרמח שמה, כי הוא חבר, אני נשלח לו. אבל זה לא בהכרח קורה בכל מקום, אוקיי? בסופו של דבר, אם התיק שלך מתקדם, כל אוניברסיטה יקזז ויגיד ליחידה אחת, אתם תהיו זה שקיבל את הזכות לדבר עם המועמד. אבל אל תסגרו את עצמכם על אחד רק. תנסו לכולם, אוקיי? אז השיעור פה, don't assume people will pass your file around if they are not interested. Tamar asked, how much is BGU usually prepared to invest in hardware, mass spec machines וכו'. כפי שהסלתי בהתחלה, תמר, כל אוניברסיטה מתחרה בכולם. אוקיי? זאת אומרת ש... אני לא רוצה להתחיל להיכנס לדברים אישיים של גיוסים האחרונים או מועמדים על הפרק, אבל כולם מוכנים, אם בן אדם בא
והוא לא יכול לעשות את הדבר בלי המאספק, ויש לו את הקבלות, קונים למאספק. הם חוכמות אותו, הם מבינים. ביולוגיה זה יקר, וצריכים להשקיע באנשים. נגמר העידן שנאסוף בקבוקים ונחזיר אין. כולם משקיעים, והממשלה מבינה ותקציבים, אז BGU, כמו בר אילן, כמו כל מקום, משקיע מה שצריך. התחרות זה באמת לא ב- what's in the startup. כולם יקציעו מה שצריך, זה בדברים האחרים. אוקיי? אז אני מקווה שעניתי לך. שוב פעם, תמר, אם תכתבי אליי או כל אחד, נדבר כל מקרה לגופו, אבל זה לא שיקול. כל מקום ייתן לכם, זה אמיתי, הם רוצים אותם. אוקיי, אז החלטתם, זה הזמן, אתם יודעים לאן, אתם רוצים להכין את התיק שלכם. מה התיק חייב לכלול? אוקיי? ואני אעשה רשימה, ואז ניכנס אחד-אחד מה צריך להיות בכל דבר. אתם צריכים a cover letter, אוקיי? אל תזלזלו, you need a cover letter. אתם צריכים CV, הכולל את הפרסומים שלכם. אתם צריכים רשימה ששמות, references, שאנחנו יכולים לפנות אליהם. אתם צריכים תוכנית של מצל עתידית שתרצו לבצע בעת שתעפו לחבר סגל. אתם יכולים גם לכלול a teaching statement. זה מאוד חשוב בארצות הברית, אבל בארץ פחות, אוקיי? בואו אני רוצה להגיש כמה דקות לכל אחד. אני עושה את זה כי תבינו שאתם לא תהיו פה להסביר את עצמכם. הניירות שלכם צריכים להציג את עצמכם, וחבל שצופלו כי לא עשיתם עבודה נכונה, אוקיי? Your cover letter. ב-cover letter הוא צריך להציג אתכם אלינו. אז בכמה שורות תסבירו לנו את הרקע האקדמי שלכם. תסבירו לנו איפה אתם עכשיו ומה המחקר שלכם נוגע. תסבירו לנו בכמה שורות מה אתם רוצים לעשות בעתיד. תכוונו אותו לפרופסור XXX, ראש המחלקה ל, או ועדת החיפוש, מה שהופיע בפרסום אם היה, או מהאתר, אתם יכולים תמיד לרמח, אוקיי? אף פעם תכתבו, אהלן יוסי! למה? יכול להיות שיוסי זה לא האיש שיראה את המכתב, ואלו שיראו אותו יגיד, זה חבר של יוסי. אני שונא את יוסי, ולכן אני שונא את האיש הזה. או, זה מישהו שמחפש פרוטקציה. אני אשים את הבקשה שלו בתחתי, אוקיי? פורמל. גם כן, אז תכתבו לי, משה הציע שיפנה אליכם גם בגלל אותו סיבות, אוקיי? אתם רוצים כשדברים יהיו פורמליים, זה פורמל and business life. אז don't kiss ass. Universitat Bilzen has shined as a beacon of academic excellence since my youngest days, and it has been my childhood dream to join your faculty. ואתם תתפלו כמה מכתבים מקבלים ככה. אוקיי? אם הפרסום אמר לכם מה לכלול בקובר לטר, תעשו את זה. אם אתם לא יכולים לעקוב אחרי הוראות פשוטות עכשיו, מה זה אומר עליכם? אחר כך תוכלו לפנות להי יוסי, אוקיי? לא עכשיו. אין דבר יותר מרגיז מ-CV שלא הוכן כמו שצריך. אם ה-CV קשה לנו לקרוא בגלל שהוא צפוף, בגלל שהוא מלא בטעויות של כתב, בגלל שהוא מלא בטעויות של דקדוק, בגלל סגנון, הסטיילינג היא לא קונסיסטנטית, בגלל שהיא באופן כללי מכוער, אתם כבר הולכים נגד הרוח. אני מציע לכם מכל הלב, תביאו את הסיבי שלכם לדובר אנגלית, איזה אמריקאי או אנגלי או קנדי, שיעבור על הסיבי שלכם ועל כל דבר אחר. תשקיעו בזה, אוקיי? אם היא ברשימה, אנחנו אומרים, אם אתה לא יכול לכתוב סיבי כמו שצריך, תכתבו גרנט, אוקיי? ואף אחד לא ידבר, יסתכל על הגרנט שלכם לפני שהולך. תשמעו אחרי התקופה שלא קיבלתם. וסטרייק 1, סטרייק 2, סטרייק 3, סלמת, אוקיי? ברשימת הפרסומים שלכם, תשימו דגש על השם שלכם. זה מקל עליהם לראות שאה,
אתם במקום ראשון, או במקום האחרון, במקום חשוב. אם אתם equal first author, ואתם לא ראשון, תביאו את זה לתשומת ליבנו, שנבין, אוקיי? זה שווה בעינינו, אבל אם אנחנו לא יודעים, אומרים, שני, אוקיי? תעזרו לנו. תנו עם כל פרסום את ה-impact factor וה-journal ranking וה-section שאליו הוא שייך, הנוכחי. כי אנחנו נצטרך את המידע הזאת ליותר מאוחר שעתיד להתקדם, אם להתקדם. תקל עלינו לתת ל-CV להראות כמה אתם מוצלחים. הנתונים האלו עושים את האהבה. אוקיי? יוני, אני כבר יענה לך, זה בהמשך. אוקיי? תבינו, אם אני צריך לעשות את העבודה שלכם, בשבילכם, להפרט, להבין, לחתוך את ה-CV, אני לא אעשה את זה. אני מקבל יותר מדי CVs ביום, I don't have the time, okay? If you don't care, I don't care, okay? אז I'm not going to do your job for you, okay? דרך אגב, אני מאמין שכולם מבינים את זה בעברית, okay? זה גם עובדה לנו אם אתם נותנים לנו רשימה של יותר משלוש רפרנטים, ואת היחס שלכם אליהם. לפעמים אנחנו בוחרים לא להשתמש בשם שהצעתם 1 עד 3, ולכן אם יש לכם, אם יש לנו 5 עד 6 שמות, זה מקל עליהם. Okay? Again, אתם חוסכים לנו זמן אם אתם נותנים לנו יותר שמות, במקום שאנחנו צריכים לפנות אליכם שוב פעם, the time is money. Okay? גם כן, זה מראה ש... אתם חושבים עלינו, ואם אנחנו כבר חושבים שאכפת לכם מאיתנו, אנחנו חושבים, וואלה, זה בן אדם שאכפת לו מאחרים. ויכול להיות שאתם איינסטיין הבא, but if you're an asshole, אף אחד לא רוצה שתהיה שכן שלהם, okay? ובסופו של דבר, צריכים לעבוד עם האיש על יד 20-30 שנה, אם הוא לא נחמד, okay? זה גם מאוד חשוב להיות בן אדם בביקור, תכף נגיע לביקור, אוקיי? Presumptuous, איך אומרים presumptuous בעברית? אל תגידו לי, לא חשוב. אל תקחו לעצמכם שאנחנו רוצים את המכתבים שלכם מראש. אל תגידו לרפרנטים, כיצד עם מועמדות לבן גוריון תשלח את המכתב. תנו לנו לגשת לאיש או אישה לבקש את המכתב. אנחנו צריכים שהמכתב יהיה כתוב בצורה מסוים לוועדות הלאה. אם היא לא מגיעה בצורה הנכונה, נצטרך לפנות עוד פעם לאיש, ואתם תצאו מפגרים בעיניי הרפרנט, ויכול להיות שאין להם זמן, הם אנשים עסוקים, יכול להיות שהם לא ירצו לכתוב את זה פעם שנייה. אז תחכו לנו, אל תשלחו, אל תבקשו מהם לשלוח יחד או אפילו לפני שהתיק מגיע, אוקיי? תוכנית המחקר, אז יוני, שאני לא יודע איפה הוא, שאל, what is the experience? Expected scope of the research plan, 5 years or 20 years? I'm going to answer you, Yoni. התוכנית של מחקר העתידי זה חלק הכרחי של הבקשה שלכם. אנחנו רוצים לראות שזהיתם בעיה חשובה שעדיין פנויה, שבו יש לכם את הכלים הדרושים לפתור אותה, שהיא גם לא בעיה שתשים אתכם בתחרות ישרה, ישירה, ישרה, ישיר עם הפוסט-דוקס, בוס, כן? כי אתם תפסידו. ג'ים רוסמן, שעכשיו קיבל את הנובל פרייז, הוא היה בתחרות ישיר עם הבוס של הפוסט-דוקס. אבל לא כולם ג'ים רוסמן, אוקיי? אנחנו רוצים לראות שזיהיתם אספקט מיוחד של הבעיה, ואתה לא סתם, אתם לא סתם עוד אחד שנגיש, that is approaching הבעיה ועושה מה שכולם עושים. אנחנו רוצים לראות משהו מיוחד. אנחנו גם רוצים לראות שבחרתם בעיה שניתן לחלק אותם לביטים של כל מיני גדלים שונים, שהיו מתאימים לתוכנית של מאסטר, של תוכנית של דוקטורט או סטודנטים אחרות. אנחנו רוצים לראות שהתוכנית שהצעתם יוביל אתכם לכיוונים חדשים, שייתן לכם לקבל מימון לביסים של תקופות של 3-4 שנים בכל ביס. אנחנו מצפים שיהיה לכם פוקוס עיקרי לעכשיו, משהו ש- you can hit the ground running, okay?
כי אצלנו, למשל, בדקה שלקחתם אותן, לקחנו אתכם, הכל נעשה מאוד מהר. ומהיום שנחתתם, אני לא משקר לכם, 3 חודשים או פחות, אתם יכולים לעשות את הניסוי הראשון, אוקיי? אם לא באותו יום, תלוי מה אתם עושים. אנחנו מאוד מהירים, כי אנחנו רואים את זה כיתרון למקומות אחרים, אוקיי? אז חלק העיקרי צריך להיות משהו שכבר עכשיו. So that, Yoni, is your 5-year plan. אנחנו גם רוצים לראות שיש לכם תוכנית ב', משהו לטווח יותר ארוך, אוקיי? משהו שקצת מתוך האזור הביטחון שלכם, שמראה לנו שאתם באמת מסתכלים על השטח שלכם from the big picture, ואתם מתכוונים להיות שחקן גדול בתחום, ומסתכלים כבר על מה יהיה צד הבא, אוקיי? אז שילוב של היום, תכלס, איך אתה מתחיל מחר, יש לכם סטודנטים, מה תיתן להם, שזה לא מה ששבע אנשים עושים בפוסט-דוק לאב, וזה שונה, וזה מראה את הג'ונסקווה. תבינו, בארץ, על מנת להצליח, או שאתם כוכבי על בתחום סופר חם, או אתם משהו קצת שונה, אוקיי? אם ילתכו למחר שלי, זה אזוטרי לגמרי, ואני חונכתי לחפש משהו שונה, כי הפעילים הגדולים, הספרדית וגרמניה, ידרסו אותך, אוקיי? זה גישה מחקרית, כל אחד עם זה. אז יוני ואחרים, אני מקווה שזה ענה לכם על מה לכלול בתוכנית. אוקיי. אז, נכנתם בתוכנית כמו שצריך, שלחתם, מקום נורמלי, יכתוב לכם בחזרה אחרי יום, יומיים, להגיד לכם, תודה רבה, קיבלנו את התיק, נהיה בקשר. אם אחרי שבוע, שבועיים, לא שמעתם כלום, זה לא אישי, דברים נופלים בין הכיסאות לפעמים. המזכירה שמטפלת את הבחופש, אני לא יודע, אימייל קרס, לא נורא. אחרי שבוע, שבועיים, אתם, מותר לכם לכתוב מכתב נימוסי, שמבקש, I sent my file, I'm just writing to confirm that you received it. אף אחד לא ייחס, אוקיי. אחרי שקיבלנו את התיק שלכם, אתם מחכים. לפעמים אנחנו נתאהב בכם בין רגע ונכתוב לכם כבר למחרת. לפעמים נצטרך זמן להגיע למסקנה שאתה או את מה אנחנו מחפשים, או בעצם זה לא זה, אוקיי? צריכים להתייעץ עם מחלקה וכו', אוקיי? לפעמים אנחנו רוצים לפנות לממליצים שלכם, אם אנחנו מרגישים אנחנו רוצים תמונה קצת יותר רחבה, ורק אז ניצור קשר איתכם. אוקיי? תבינו, אם אנחנו הולכים במסלול הזאת, אין לנו שליטה על כמה זמן לוקח לאנשים לענות לנו. אוקיי? שתדעו לכם, אם אנחנו לא מקבלים תשובה בטווח זמן סביר, אנחנו פונים אליהם באופן נימוסי לבקש. אוקיי? לכן, מאוד חשוב לכם להודיע לרפרנסים שלכם שהולכים לפנות אליכם. כי אם הם לא יודעים מאיפה זה נחת עליהם, תנחשו מה הם יעשו עם הבקשה. אוקיי? לפעמים, יהיו אנשים אחרים שהם לפניכם בתור, שאנחנו מעדיפים לסגור או לא לסגור איתם לפני. גם פה, אם לא שמעתם משהו אחרי חודש, חודשיים, שוב פעם, באופן נימוסי, שלום, לא שמעתי מכם, הייתי רוצה לדעת האם יש איזה קידום. בכיף נענה לכם. אל תהיו נודניקים ואל תהיו, הלו, כן? אתם חוזרים לארץ, אבל פרה פרה. אוקיי. בסופו של דבר, קיבלתם מכתב שאומר לכם, אוניברסיטה X מעוניין שתבואו לבקר, לתת לנו הרצאה, ולפגוש אנשים במחלקה באוניברסיטה. בעולם מושלם, תקבלו בקשה כזאת מכמה מקומות. ולכן יעליכם לנסות לתזמן את הביקור, כך שכולם יוצמחים. אוקיי? זה אני משאיר לכם. כשתהיו פה, תדעו לכם, יהיה לכם יום מייגע. תפגשו מיליון אנשים. ג'רי, טיפ נאמבר 1. למרות שזה קשה, זה עושה רושם מצוין, אם אתם יודעים לפחות את האנשים שאתה אמור להתפגש ותקבל לוח זמנים, אם תדעו מה הם עושים במחקר שלהם,
במשפט 2. אם תדעו קצת, זה עושה רושם מצוין. הנה בן אדם שלקח את החמש דקות להבין מה קורה מסביבו. אני מת על זה, שמומד בא, ואני מסתובב איתו, והוא שואל, לא, תספר לי מה אתה עושה. חבוב, לי יש משרה, אתה מחפש, אתה המומד. אני צריך, לא צריך לדחור את עצמי, אוקיי? ותתפלו כמה יש כאלו. אם אתה מראה שהיה אכפת לך מספיק להשקיע במה אני עושה, ויותר אפילו לעשות קשר בין, תשמע, אני עובד על ריבה בצפרדעים, ונראה לי שהנושא שלך, אנחנו יכולים להשתלב לעבוד ככה, אני רואה, וואלק, האיש באמת רוצה להיות פה, כבר יש לך נקודות בספר שלי. גם כן תבינו, בינינו, מדענים זה קבוצת אנשים חסרי ביקורת, כן? חסרי ביטחון. תשמע, כל החיים שלך אתה מנסה לשכנע אנשים לקחת אותך ברצינות. לכן, אם אתה נותן למישהו הזדמנות לדבר על העבודה שלו, ואתה מראה עניין, ואתה מוכן, ואתה שואל שאלות לעניין, הבן אדם יחשוב, וואו, איזה מועמד חכם. תבינו, הם הבינו כמה חשוב העבודה שלי, אז בטח הם מאוד חכמים. אז כדאי לכם להשקיע טיפת מאמץ להבין מה כל אחד עושה. אוקיי? אז הילד from Caltech שאלה אותי, can I send my package to every department or only the ones that posted a formal search letter? הילד, אני מציע לך לשלוח לכולם, אוקיי? מה הכי גרוע? לא רוצים, יזרקו לך, אין לך מה להפסיד, אוקיי? ושוב פעם, כמו שאמרתי, תבינו, מחלקה אחת לא יעביר בכך לשני, אז תשכחי את לחמך על המים, אוקיי? אם לא רוצים אותך, לא יענו. כן, יש מקומות עם נימוסים שגידו תודה, אבל אין למסעות. יש אנשים שלא התייחסו, אין לך מה לשים בעיניי, אוקיי? אבל תגישו, ברור, ושרוצים אותך. אוקיי, הגיע היום, אתם נותנים את ה-job talk. וואו, time is up. It's an hour already. How much time do I have? Why? Ayelet, or Gil, can we do this a little bit longer? Just to clarify, okay. Ayelet, Gil, can we do it a little more? Well, I'm going to talk. If I fall offline, what the fuck? Dimitri asks, just to clarify, we should send, thanks, Bio Rod, we should send to department heads or to the dean. מכיוון שאתם לא יודעים איך ההיררכיה באוניברסיטאות, אני מציע בטוח לראשי מחלקות, וזה לא מזיק לדיקנים. הדיקן ישלח, הוא יראה ביולוגיה, הוא ישלח לי. הוא לא יודע אם קיבלתי או לא, לא מזיק, אבל בטוח לראשי המחלקות. אוקיי? Job talk. Job talk, right? Yeah, okay. Job talk, stay with me, friends. Job talk. Okay. תבינו שהג'וב טוק זה חיה אחרת מהרצאה מדעית. המטרה של ג'וב טוק זה ללמוד מול קהל של ביולוגים שרוצים לראות את העבודה שלך, שלך, בקונטקסט של שטח כלל. תבינו, בהרבה מקרים, אתם מדברים לקהל שבדרך כלל לא מבין הרבה או מעט בתחום שלך, שלך. אתם יכולים לדעת מי הקהל שלכם, ממי ששולח את ההזמנה. בדרך כלל זה המזכירות של המחלקה, תשאלו, מי יהיה הקהל? אם אתה קריסטולוגרף ואת הולך למחלקה של קריסטולוגרפיה, הם יבינו. אבל במחלקה שלי למשל, יש מקריסטולוגרפים עד population or community ecologists. הם ביולוגים, הם יבינו, אבל אם תתחילו לדבר ככה צר, אוקיי? לכן, תשימו דגש על הרקע. זה גם חשוב, לא רק להרצאה שכולם יהיו איתך, זה גם מראה שאתה יודע ללמד. וחוץ ממכון ויצמן, בכל מקום תצטרכו ללמד, ובמכון אתם יכולים ללמד, מה שאני זוכר, בהתנדבות, וזה מתרגם לכסף, אוקיי? זה גם מראה שאתה מבין מה שאתה רוצה, in the bigger picture. זה גם מראה שאכפת לך מקהל, ששוב פעם, זה משקף על האישיות שלך. שוב, אם לא אכפת לך, אם אנשים יעקבו אחריך או לא, אף אחד לא ירצה אותך כשכן. האמת, אם אתם צריכים להקריב, תקריבו דאטה על חשבון רקע. הרבה יותר חשוב רקע.
בו זמני, אתם חייבים להראות מה שעשית. תשמע, אנחנו ביולוגים ואנחנו רוצים לדעת מה עשית. לעומת זאת, אל תעבור מנקודה של כל הטכניקות וכל השיטות שאתם עושים, כולם מבינים, כולם ביולוגים. לא, לא כולם עושים PCR. יש להם computational biologists, אוקיי? לעומת זאת, התחלתי לצאת מנקודת הנחה שהקהל שלכם הם אידיוטים. כולם PhD בביולוגיה. אתם צריכים למצוא את האיזון הנכון. אז אני מציע לכם, לכו לכמה job paths שאתם יכולים, איפה שאתם נמצאים, לקבל הרגשה. Practice your talk עם חברים שהם לא במעבדה שלכם, שהם לא בשטח, כי זה בעצם משקף את הקהל. תתפלו כמה אנשים עושים את זה. תדאגו לא להעליב אף אחד בעולם המדעי בהרצאה שלכם. אתם לא יודעים מי בקהל. כן? אפילו שהמחקר שלכם נוגע בקונטרוברסיה הכי חמה היום, you correct it. אז העולם קטן, הכל חוזר. אוקיי? עוד חשוב. ג'רי טיפ נאמבר 2. אסור לכם לעבור את הזמן. הטופ שלכם צריכים להיכנס עד 45 דקות. אחר כך תדגישו 5 דקות בערך לתוכניות העתיד. למה? כי לא כל אחד יפגשו אתכם והם צריכים לשמוע. תשאירו זמן לשאלות. זה גם הזדמנות להראות שאתם בני אדם, אוקיי? עדיף לא להראות כל ניסוי שעשיתם מלעבור את הזמן. תבינו, זה גס רוח, לאנשים יש דברים אחרים לעשות בחיים שלהם, ושוב, זה חוזר לחרה, לא אכפת לו מהזמן שלי, נא יחפש את עבודה פה, אוקיי? Alon from Boston asks, if you do not accept an applicant, do you send a rejection letter? Alon, I do. אוקיי? ואנחנו מנסים להסביר למה גם כן. רוב הזמן זה form letter, התחום לא מתאים, או מחלקה שלי, כן. אני לא יכול לדבר בשם כל מקום אחר. אני נולדתי בקנדה, זה נימוסים, זה חשוב. אז אני נימוסי, אוקיי? Alright. במחלקה שלנו, אחרי שנתרת ההצעה, יש מה שנקרא chalk talk, אוקיי? בארצות הברית, chalk talk זה פגישה עם הסגל של המחלקה, עם המועמד, ובעצם המועמד מציג את הגרנט הראשון והחבר'ה קוראים אותו לגזרות, אוקיי? פה, הצ'אפ-טאפ זה שעה שאנחנו מרשים את עצמנו לשאול אתכם כל דבר, מהחיים האישיים שלך, כמה ילדים, מה אשתך, מה בעל אתם, עד החלומות המדעיות שלכם. ופה זה איפה אנשים מתחילים לקלוט מי אתה. ויש מועמדים שהצ'אפ-טאפ יראה, אבל רואים מי הבן אדם והפוטנציאל והחוכמה בצ'אפ-טאפ, אוקיי? ופה אי אפשר להכין. אתם צריכים להיות את עצמכם, אוקיי? במשך היום שלכם במחלקה X, באוניברסיטה X, סביר להניח שתשבו עם הרמ"ח. הרמ"ח זה הכתובת שילך הלאה בסולם לאדמיניסטרציה לבקש את הכסף ההתחלתי שלכם. You're starting money. Never, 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 never תדונו בכסף בביקור שלכם. אוקיי? אם שואלים, אתם יכולים, ישאלו, ניתן לדסקס איזה ציוד מיוחד, איזה שירותים, איזה facilities יצטרכו, אף פעם אל תציעו מספרים. אוקיי? I'll tell you why in a minute. נגמר היום. או שהלך מצוין, אהבו אותך, אהבת אותם, או ששנאת את המקום ואתה מרגיש ששנאו אותך. לא משנה מה, בעוד יום, יומיים, תכתבו אימייל בשתי שורות לכל אחד שפגשת. או תשלח אותו, תודה רבה, היה נכנס לגרוש אותך, או אם היה יוצא משהו לעומק, אפשרות לעתיד, מה שלא יהיה, משהו יותר אישי. תבינו, הקהילה של ביולוגים ומדענים בארץ היא קהילה קטנה, וכבר מיום זה אתם צריכים להתחיל לבנות את התדמית שלכם, אוקיי? כל אחד מחליט על העתיד של כל אחד בארץ, אוקיי? להיות נימוסי רק יכול לעזור. בשלב זה, אולי תבקשו בקשה
תשלח לנו רשימה של מה אתם צריכים למעבדה שלכם. אוקיי? פה אני אגיד לכם, אל תתקמצנו. אל תחשבו, וואלה, אם אני נותן, if I undercut, יקחו אותי. תהיו אמיתיים. אבל אם אנחנו רואים שהרשימה היא כולל 7 סטים של כל מערכת, מכיוון שאתם חושבים שאתם יכולים להשיג את זה, על המקום יעבדו את המועמדות שלך. יגידו, זה בן אדם סתם מנסה לדוג, מנצל אותנו מול מישהו אחר, זה לא רציני. אוקיי? תבינו שהאוניברסיטאות צריכים לחיות בטווחים של תקציב. ואם אתם מבקשים סכומים לא ריאליים, ואני אומר, like, ridiculously, כן? יש אנשים ש... אני 20 מיליון... אתם לא תאמינו מה אנשים שואלים, כן? א', לא יקחו אתכם ברצינות, ושני, אתם הוגים את ההזדמנות של אחר, ובואנה, קצת אחריות לאומית איפשהו, אוקיי? מילה גסה אולי, אבל מה, זה ישראל בכל זאת. שוב, אל תתקמצנו. תבקשו מה שאתם צריכים, ויש דברים שעולים ואין נכס. אם אתם עובדים בטומוגרפי ומכשיר עולה $3 מיליון, זה עולה $3 מיליון. לא יעזור להגיד, אני יש לי חבר שברהט יקנה לי בחצי מחיר, זה לא עובד ככה, אוקיי? תבינו שזה ישראל ולא אמריקה. דברים עולים יותר, ויש 18% מע"מ ברוב המקרים, אוקיי? אז הבקשות שאתם רואים מעבדה אמריקאית, תבינו ש... בהתחלה לא תקבלו את כל הדברים שהבוס באמריקה, שיש לו הווארד היוז והוא שם כבר 50 שנה, והוא נמצא בסטנפורד שיש לו גם מיליארדים ששופכים עליו, תבין, אתם קוראים לישראל. אותו דבר מבחינת שטח מעבדה, אוקיי? תקבלו מה שאתם צריכים. וכולם יקראו מה זאת אומרת אותו דבר, אבל תהיו ריאליים, אתם לא עוזרים לעצמכם ולבוא עם בקשות רידיקל. אוקיי, הגעתם לשלב הזה, ועכשיו אתם מחכים. בגלל אותו סיבות שהייתם צריכים לחכות להזמנה, גם פה זה נכון. ושוב, אם אתם לא שומעים משהו כמה שבועות אחרי שהגעתם לשלב שגעתם, תפנו באופן נימוסי, האם הגעתם להחלטה, או יכול להיות שיבקשו את הרשימה, ותחכו לתשובה, או שיכול להיות שיחכו בעד רשימה ומהר, כל הקומבינה. אוקיי, עברתם את כל השלבים, הגעתם להצעה ראשונית. עכשיו מתחיל המסע ומתן. אוקיי? יותר קל לנו אם עשיתם מסע ומתן ברמה של הרמ"ח, ואז הוא יודע, צריכים להיות כנים איתו, או אותה, והוא יודע הטווח שאתם יכולים לחיות איתו. הוא, יש לו מוניטין מול מי שחותם על הצ'ק, שהבחור או הבחורה שחותם על הצ'ק יודע, הבן אדם שקרן, מגזים, או שמה שהוא אומר, מילה זה מילה. Okay? אני מציע, עדיף לעשות המסע ומתן מול הרמ"ח, ולתת לו לייצג אתכם. אוקיי? What is the study salary? חייקו. אוקיי? בשלב מסוים תגיעו למסקנה, והאיש שמטפל בתיק שלכם, הרמ"ח במקרה שלנו, יבקש שאתם תקבלו מכתב רשמי. מכתב רשמי, זאת אומרת שהנשיאה במקרה שלנו, שהאוניברסיטה חתמה עם הסיכום של המסע ומתן, כולל איזה חדרים, איזה מענק אישי, סטארט-אפ, דרישות, כל מה שצריך צריך להיות במכתב. ברגע הזאת, ההצעה נעשית אמיתית. ורוב המקומות יגידו, יש הצעה, יש עכשיו, השעון מתקתק לתשובה. אוקיי? כי אם אתם לא רוצים, יש הבא בתור. אנחנו לא נחכה לך לנצח. אז אם אתם מתחילים לשחק משחק, בואו נחזיק את זה ביד ונראה מה אוניברסיטת Y נותן לנו. תבינו, אוניברסיטה X לא פרייר ומבינה את המשחק, ויגיד, טינג, נגמר ההצעה, ועכשיו, עדיף, אין לך כלום, אז עדיף ציפור ביד או שניים על העין. תחשבו, במשחק שלכם, I can't tell you what to do, אוקיי? תבינו אבל, עד שאתם לא מקבלים את המכתב ביד, יש עדיין איזושהי רמה של נוזליות במערכת, אוקיי?
המערכת מבינה, בדקה שקיבלת הצעה מאוניברסיטת X, אתה אומר לכל האחרים, אם היו אחרים, שסיימת איתם, אוקיי? אם אתם מראים שהמילה שלכם שווה לתחת, במקרה כזה, זה יחזור וינשוך אתכם. אתם מתחילים בקריירה, לאנשים יש זיכרון ארוך, ומתישהו מישהו שמרגיש ששרפתם אותו, יבוא על התיק שלך, אוקיי? אז, או אם זה חלק מהמסע ומתן שאתם משחקים, או בכיוון שנולדתם בן אדם ישיר ולא טוב במשחקים האלו, מקובל שאתם תודיעו לאוניברסיטה X איפה אתה עומד מול אוניברסיטת Y, אוקיי? א', אם זה קלף מיקוח שלכם, משחק שלכם. אם אתם רוצים שנשווה ואתם באמת רוצים להיות ב-X, אתם צריכים להיות, אבל תשמע, Y זה גם קשר, אוקיי? שתדעו לכם, אין סודות בארץ. וכל אוניברסיטה יודע מה כל מועמד מקבל כהצעה במקום אחר, אוקיי? אבל לדעתי זה הדבר הנכון, להתנהג בן אדם שזה יבוא מכם, אוקיי? וגם ברור לנו, ולכולם, מתי אתם משחק המשחק, ננסה לחלוב אוניברסיטה שבעצם לקבל הצעה יותר טובה ממקום אחר. שוב, זה משחק מסוכן, וזה דופק את כל המערכת, ולא יודע, תלוי בפוקר שלכם. אני אישי לא הייתי יכול לשחק את זה. ואני רואה אנשים שמשחקים את זה ונשרפים, הייתי אנשים שמשחקים את זה ומנצחים. הכי קל לכולם, אנשים ישרים. אוקיי? טוב, אז לפני שאני אענה לשאלות שהצטברו פה, לסיכום. לקחתי חצי הראשון והפגשתי אתכם עם ביולוגיה באוניברסיטת בן גוריון, ואמרתי לכם מה אנחנו צריכים ומקומות אחרים במובן של סגל חדש. אוקיי? שוב פעם, מה שלא ברור, אפשר לכתוב אליי 24/7, אני לא אענה לכם 24/7, האימייל שלי תמצאו באתר, זה לא קשה, אני בכיף אענה לכם, אין לי משהו. אוקיי? או טלפוני, או סקייפ, מה שאתה רוצה, אם אתם רוצים, אני זוכר איפה שהייתם, זה תקופת, זה נורא, השקעתם כל החיים להגיע לשלב הזה, ואף אחד לא מבטיח כלום. זה תקופה קשה, אני זוכר, אוקיי? בנוסף, ניסיתי לחשוף אור על תהליך שהוא די סודי, ואף אחד לא הכין אתכם לפני שיצאתם, אוקיי? כלומר, איך להשיג עבודה. גם פה, אם מישהו רוצה לתפוס אותי לשיחה, סקייפ, אימייל, מה שאתם רוצים, בכיף. אז לפני שאני אומר לילה טוב, אלן, דנה פרבר, אלון, סורי, what is the starting salary of a new faculty member, and is it part of the startup package? Нет, нет, Soviet. Startup package. Startup package, salary is salary. שוב פעם, כיוון שאנחנו כולנו חלק מאותו איגוד, ההסתדרות, כל סגל וכל אוניברסיטה מקבל אותו מסורת. אז סגל יש ארבע רמות, דרגות. מרצה, מרצה בכיר, פרופסור חבר ופרופסור מן המניין. הכסף שמקבלים משקף את המציאות. בנוסף, אני מנחש ש... לפני. בנוסף, חלק מהתנאים של סגל להפחיל, כי היה לנו שפיטה לפני מיליון שנה, וחלק מההסכם שלנו באוצר, זה כל שמקדיש את כל הזמן שלו לאוניברסיטה, מקבל תוספת לכל משכורת שלישית. כן? כמו כן, למה? כי גם אנשים שעובדים במנהל עסקים, רוב הכסף שלהם בא מייעוץ, לא מהאוניברסיטה. למה שאנחנו, ש-25 שעות ביום באוניברסיטה, לא נקבל משכורת נורמלית? אז זה נכנס. גם כן יש קריטריונים. יש כל שנה רשימה של תפקידים שאם אתה נושם כמדען, אתה חייב לענות להם. אם אתה עונה לקריטריונים, גם כל משכורת שלישית, אתה מקבל תוספת. אז המשכורת זה לא קבוע. שתיים גדולים, אחד פחות גדול. באוניברסיטה שלנו, ואני לא יודע אצל אחרים, אתה יכול להגדיל את המשכורת, הכסף לכיס, עד 190%. איך אתה מוסיף את ה-90%? גרנט. אם אתה מקבל ISF, BSF, GIFA, GIF, אתה תקבל בין 25-35%, תלוי הגודל וכמה יש לך. אם אתה, או את מקבלת גרנט מקרן ש... כולל סעיף משכורת, NIH,
הצבא האמריקאי, ה-EU, המשכורות הזה גם נכנס לכיס. אם אתה ממלא תפקידים מסוימים, ראש מחלקה, דיקן, עוד תוספת, אז עד 190. כמובן, עם ותק הבסיס עולה, אוקיי? סטארט-אפ פאקג' לא. מה עוד? אפרופו מה שאלון שאל, בואו נגיד שלנו, בואו נגיד, קיבלת מעבדה, הבן אדם מפניך סוף סוף נפטר, נפתח המעבדה, מי משלם על השיפוצים? באוניברסיטה שלנו, אנחנו משלמים. אתם לא צריכים לדעת. באוניברסיטות אחרות, השיפוצים לוקחים מה-Startup Package. אז זה חשוב לכם לדעת מה קורה במקום שאתם נמצאים. כמו כן, סטודנטים, אנחנו נותנים חינם במקומות אחרים. אוקיי? אז גיא, אם אין שאלות יותר, oh, thank you, no worries. חברים, לילה טוב! צ'או אמינוס. תודה רבה, ג'רי. ביי.